פרק י. בשנת 3 לחורש מלך פרס, דבר נגלה לדניאל אשר נקרא שמו בלצ'צר, ואמת הדבר, וצבא גדול, ובין את הדבר, ובינה לו במראה. בימים ההם, אני דניאל הייתי מתאבל 3 שבועים ימים, לחם חמודות לא אכלתי, ובשר ויין לא בא אל פי, וסוך לא סחתי עד מלות 3 שבועים ימים. וביום 24 לחודש הראשון, ואני הייתי על יד הנהר הגדול, הוא חידקל. ואשא את עיניי וארא, והנה איש אחד לבוש בדים, ומותניו חגורים בכתם ופז, וגבייתו כתרשיש, ופניו כמראה ברק, ועיניו כלפידי אש, וזרועותיו ומרגלותיו כעין נחושת כלל, וכל דבריו ככל המון. וראיתי אני, דניאל, לבדי את המראה, והאנשים אשר היו עמי לא ראו את המראה, אבל חרדה גדולה נפלה עליהם, ויברחו והחווה. ואני נשארתי לבדי, ויראה את המראה הגדולה הזאת, ולא נשאר בכוח, והודי נהפך עלי למשחית, ולא עצרתי כוח. ואשמע את כל דבריו, וכשומעי את כל דבריו, ואני הייתי נרדם על פניי ופניי ארצה. והנה יד נגעה בי ותניעני על ברכי וכפות ידיי. ויאמר אלי, דניאל איש חמודות, הבן בדברים אשר אנוכי דובר אליך ועמוד על עומדך, כי עתה שולחתי אליך. ודברו עמי את הדבר הזה, עמדתי מרעיד. ויאמר אלי, אל תירא דניאל, כי מן היום הראשון אשר נתת את לבך להבין ולהתענות לפני אלוהיך, נשמעו דבריך. ואני באתי בדבריך. ושר מלכות פרס עומד לנגדי 21 יום, והנה מיכאל, אחד השרים הראשונים, בא לעוזרני, ואני נותרתי שם אצל מלכי פרס. ובאתי להבינך את אשר יקרא לעמך באחרית הימים, כי עוד חזון לימים. ובדברו עמי כדברים האלה, נתתי פני ארצה ונעלמתי, והנה כדמות בני אדם נוגע על שפתי, ואפתח פי ואדברה ואומרה אל העומד לנגדי, אדוני, במראה נהפכו צירי עלי ולא עצרתי כוח, והך יוכל עבד אדוני זה לדבר עם אדוני זה? ואני מעתה לא יעמוד בכוח, ונשמה לא נשארה בי. ויוסף ויגע בי כמראה אדם, ויחזקני. ויאמר, אל תירא איש חמודות, שלום לך, חזק וחזק. ודברו עמי, התחזקתי, ואומרה, ידבר אדוני כי חזקתני. ויאמר, הידעת למה באתי אליך? ועתה אשוב להילחם עם שר פרס, ואני יוצא, והנה שר יוון בא. אבל אגיד לך את הרשום בכתב אמת, ואין אחד מתחזק עמי על אלה, כי אם מיכאל שרכם.